ברגעים אלה עדיין 59 חטופים במנהרות החמאס בעזה. מטרה עליונה וראשונה להשיב את כולם הביתה מיד, גם אם זה מחייב את הפסקת המלחמה בשלב הזה. אנחנו לא נוותר, גם בימים מורכבים כאלה שאנחנו נמצאים בהם, לדבר על שלום, והערב הנושא שלנו הוא שלום בית. בין יהודים לשאינם יהודים במדינת ישראל. לצערנו, לבה בוערת עוברת בעת האחרונה גם בתוך החברה היהודית. אני לא בטוח שהגישור בין אלה ואלה יהיה פשוט יותר. אני מקווה שאכן זה יקרה. 3 ערכים אנושיים הם הבסיס לחיים שותפים. ואהבת, אני לא מעריך את כל המשפט לרעך כמוך, לטעמי, ואהבת לא רק לרעך, אהבה במובן של חיובי, במובן של לתת, במובן של לקום שמח, מעצם זה שאתה חי, ומחפש גם אור לעצמך ולאחרים. סור מרע ועשה טוב, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך. השאלה הקשה והמורכבת, איך מחברים את הערכים האנושיים האלה לחיי המציאות המעשית יום יום. על השאלה הזו חלקה ניתן הסבר על פעילות שעשינו באחת העמותות שהקמנו ב-2014. עסקנו בזה 7 חודשים, יהודים וערבים ונוצרים ודרוזים, והגענו לכמה נקודות מוצא שאותם עליהם אסביר יותר מאוחר. על פי ניסיוננו אין אפשרות להתקדם בחיפוש דרך משותפת אם אנחנו נאחזים בנרטיבים ההיסטוריים של כל אחת מהצדדים. כדי לדבר על מחר חייבים להתגבר ולהשתחרר, לא לשכוח, לזכור, אבל להתגבר, כי מהניסיון שלנו, שהוא היה ניסיון אחד מהגדולים שהיו בארץ, שהתחלנו בנושא הזה אחרי לימוד של שיחה מקשיבה אחד לשני, נתקענו, והמסקנה שלנו הייתה, והצלחנו בה, שאת החלק הזה לא מתעתים, ממשיכים בשיחות לימוד, הקשבה ועיון, אבל בנפרד. החיבור של עבר, הווה ועתיד בנושא הזה מסתבר שהוא בלתי אפשרי כנראה. יש לבנות בסיס משותף להסכמות, לטפח כבוד הדדי ולאמון. בלי 3 המרכיבים האלה אין סיכוי שנתקדם. מאז 7/10 התחזקה הסכמה שאין מקום לרעיונות של טרור באזור המתנגד לקיומה של מדינת ישראל. יש לשאוף ויש הזדמנות לטעמי לקדם גם במסלול הזה בדרך מדינית שונה שלום אזורי, והלוואי ונלך בדרך הזו. את המסקנות של הקבוצה שלנו יחד לחיים שותפים על בסיס אותה עמותה שסיפרתי עליה נציג בקצרה בהמשך. אני אזמין את האמיר מוחמד שריף לפתוח.
קודם כל, מחיאות כפיים, ונאמר לו תודה רבה, לו ולכל הצוות שלו. זה כנס חמישי שלנו. הכנס הקודם היה באולם גדול, מעל ל-230 איש, ואני מקווה שגם נמשיך לפעול במשותף. תודה. السلام عليكم, ערב טוב, תודה שהגעתם ובהצלחה לערב הזה, ואני מודה לכולכם שבאתם, ואני חושב שזו העבודה משותפת לכולנו. הפסיפס לבניית אמון בחברה הישראלית נהפך למשהו אנחנו זקוקים לו, וזו עבודה של כולנו גם באירועים ובמפגשים שגם גברת ראיפה עושה אצלנו. אנחנו צריכים להגדיל את המספרים, ושלא רק העולם הזה לא יספיק, גם העולם וגם כל העולמות לא יספיקו. בלי זה אנחנו בסכנה. אנחנו בעדה האחמדית מאמינים שהעולם נהפך לכפר קטן, היה חשוב וראוי למסר אנושי, מסר הומני, מסר שמדבר אל כל אדם בגובה העיניים. אני כל הזמן חוזר על המשפט שאני לא הייתה לי בחירה לבוא לעולם הזה או לא לבוא לעולם הזה. אני לא בחרתי באמא שלי, אז אני הייתי יכול להיות במקום שי, ושי היה יכול במקומי. אז לכן בלי גזענות ובלי פחדים, למה הפחד והגזענות זה דבר מרעיל את הנשמה. והנביא מוחמד עליו השלום אומר לנו, "ותרקוה פאינها מונתנה", תתרחקו ממנה כי הינה צחנה, הינה מסריחה, הינה טמאה. אז המוטו שלנו בעדה האסלאמית האחמדית, אל-חוב ליל-ג'מיע ולה כראהייה לאחד, אהבה לכולם ואין שנאה לאיש, love for all, hatred for none. אם אנחנו משנים את הסוויץ', אז אנחנו כן נגשים את חזון אחרית הימים. צריך מאמץ, צריך לצאת מהבועה שלנו, צריך לצאת מהפינה הנוחה לנו, ולעשות דיון אמיתי, אמיץ, לבניית אמון כנה. אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. אהלן וסהלן, תודה לכם ובהצלחה. נתחיל בפאנל. נזמין ראשונה את סמירה אבו רוקון, בעלה יושב פה, והבת שלהם. את סלמן אני הכרתי כאיש טבע מובהק לפני, אני חושב, 40 שנה. וסמירה מעוספיה, בבקשה. תודה. בעמידה. כן, תודה. سلم يديك مشكور كتير. ערב טוב, מכובדיי כולכם. ברכות מכל הלב, אהבה גדולה לכל המארגנים, היוזמים, ולך חדרת אל-אמיר. תודה גדולה שאתה פותח את הבית ואת הלב. שכרן. החברותיי, שמחה לפגוש אתכם גם. את נעמה אני מכירה מאז שהייתה ילדה קטנה. الأخت يمنى تعرفت عليكي إسا بشرفني يا هلا. חברים, קהל נכבד, השבוע טיילנו בשמורת טבע החולה. הלכתי בשבילים שם וראיתי את הפפירוס שהגיע מהדרום החם ואת איריס הענף שהגיע מהצפון הקר, והם ביחד חיים באותה ביצה אחד ליד השני, ליד צמחייה מגוונת
רחבה שנמצאת באזור שקיבלה אותם באהבה גדולה גם. הלכתי, הקשבתי לציפורים, היו שם גם בולבול, שחרור, שלדג, שרקרק, כל אחד ניגן את הנגינה שלו, את השירה שלו, והשירה של כולם התמזגה ונהפכה להיות מקהלה מאוד מיוחדת שהנעימה גם לאוזן והעשירה את הנשמה גם. הסתכלתי לנוף צפונה, ראיתי את החרמון עם שלוגיות שלו, לחולה, והדרמתי דרומה לבקעה, לים המלח, לערבה, לאילת, לאלמוגים, ואמרתי וואו, איזה ארץ מיוחדת יש לנו עם גיוון כל כך רחב, כל כך מעשיר, כל כך מיוחד. ואמרתי לעצמי, שראיתי את התמונה הזאת בעיניים של רוחי, של הלב שלי, אמרתי וואו, איזו השראה יכולה להיות לנו בני אדם מהטבע הזה, מהחיים המשותפים בשלווה ובשלום. הטבע בטוח הוא השראה, יכול להיות השראה מאוד מיוחדת לכולנו. והנה אנחנו בחיפה היום על הר הכרמל, איפה שנמצא אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא אל-חדר, הוא מר אליאס שהוא לכל הדתות, וגם אנחנו בחיפה שיש בה מגוון של תושבים מכל הדתות, האחמדים, הבהאים, יהודים, נוצרים, מוסלמים, דרוזים, מכל העדות יש בה בחיפה וחיים בשלום. והעיר השכילה להרים אירוע מאוד מיוחד, עיד אל-אעיאד, חג החגים, שזה דבר מאוד משמעותי וחשוב. ואני ממשיכה להסתכל על הארץ שלנו, כמה דברים מאחדים, כשאני מסתכלת על בני אדם ועל הארץ, הרבה דברים מאחדים. קודם האדם, אנחנו כולנו נבראנו על ידי הקדוש ברוך הוא בצלם האלוהים, ואז אנחנו שווים בבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שווים בבריאה עצמה. נכון שיש דתות שונות, אלא שכל הדתות קוראות לאלוהים אחד, והאלוהים, נכון שהדרכים משתנות, אבל יש מטרה אחת, היא להאמין באלוהים, בבורא ובכל מה שנברא. והקדוש ברוך הוא נתן לנו חוקים, אורח חיים של להבין כמה זה טוב האנושיות. החוקים האלה הם מאוד אנושיים, הם חוקים שבאים להקל על החברה לחיות ביחד. וקרא להרבה אהבה, כבוד האמיר אמר אהבה, זה הדבר הבסיסי. אם אנחנו מתמלאים באהבה, כמובן אין מקום לשום דבר אחר חוץ מהתוצר של האהבה, שהוא הבנה, שהוא קבלה, שהוא הכלה, שהוא סבלנות וסובלנות, שכל המילים, כל הערכים המיוחדים בכדי להיות ביחד ולחיות ביחד בחיים מכבדים ומכובדים. לכל אדם מאיתנו חשיבות שיחיה חיים בריאים, פיזית, נפשית, מנטלית, רגשית, והדבר הזה לא מתבצע לנו, לא יתקיים אלא אם אנחנו גם חיים בסביבה כזאת שהיא שומרת על בריאותה קודם כל הסביבתית, הנפשית וגם המנטלית וההתנהגותית, וכל הדברים האלה הם צריכים להיות בסיס לחיים שלנו, ואנחנו צריכים לדאוג גם לעצמנו וגם לאחר שיהיה באותה סיטואציה כמונו. חבר'ה, הצורך גם של האדם לאדם להפיג
את הבדידות, לספק את הצרכים. אנחנו זקוקים אדם לאדם, וכשאנחנו אומרים אדם זה כל אדם בסביבתך, ואם אנחנו חיים בסביבה שיש בה מגוון של דתות וחברות, אז אנחנו יכולים להפיק את התועלת הזאת מכולם, ולכן אנחנו צריכים לקדם תקשורת בריאה, צריכים לקדם התחברות ושותפות. למטרה זו צריך קודם כל אמונה בנחיצות הזאת. כל אחד מאיתנו מאמין בנחיצות הזאת של הקשר, אנחנו נצליח לקיים אותו. דבר שני, להשתחרר מהאגואיזם, מהרגשת העליונות. כל אחד צריך לשחרר את עצמו. אנחנו שווים, אנחנו בתרומה שלנו לאחר, זה המקור של הסיפוק והאושר. ולראות בגיוון דבר גם יפה, גם תורם וגם עושר גדול. חברים, אני חיה במציאות, לצערי, מציאות מורכבת מאוד במדינה שלנו, שבאה לידי ביטוי בדברים עגומים לצערנו בפוליטיקה, חוק הלאום שפגע מאוד ומביא לאי שוויוניות במדינה, וגם אני לא יכולה להתעלם מהזליגה לקיצוניות של קומץ לא קל בחברה שלנו. אני גם לא יכולה להתעלם מהפנאטיות הדתית שמתרחשת בינינו ובסביבתנו בכלל, גם בארץ וגם בסביבה. כל הדברים האלה, כל המציאות הזאת המורכבת, היא מאוד לא אנושית ומשפיעה על הפרט, על החיים שלנו. כולי תקווה שבזמן הזה אנחנו נמצא את האנשים שיתגייסו לעבודת קודש זו למען, לעבודה של לאחד, להפוך את המציאות לשפויה יותר. המציאות שלנו היום השתגעה לגמרי, ואנחנו צריכים את האנשים בעלי התובנות, היכולות, שיובילו את החברה, יהיו בעמדת קבלת ההחלטה. זה מה שחשוב, כי אנחנו בינינו מדברים הרבה, לא זאת המטרה, אלא האנשים למעלה שיושבים על הכיסא ומקבלים את ההחלטות, הם אלה שצריכים להיות בעלי, במקום הנכון, שיהיו האנשים האלה בעלי הראייה הרחבה שרואה באינטגרציה החברתית של החיים המשותפים כמטרה עליונה. אני חושבת שגם יש עוד דבר חשוב שצריכים לעבוד עליו בקבלת החלטות, זה שוויון חברתי. החלטות שיביאו לחוקים של אזרחות שיש בה שוויון של חובות וזכויות. הדבר הזה הינו בסיס לקיום מכובד ומכבד של הפרט ושל הקהילה, של החברה, ויביא גם לשגשוג ולפריחה של והתפתחות של החברה בכלליתה והמדינה. ועכשיו אני חושבת על עצמנו, אנחנו האנשים הפשוטים הרגילים שחיים את החיים היומיומיים. אני חושבת שאנחנו צריכים להשכיל, לחנך את עצמנו ואת הדורות הבאים, לכבד, להכיל את השונה, לקבל אותו, לכבד אותו, ולחיות חיים מיטביים למען עצמנו ולמען האחר. לחיות ביחד ובאותו זמן לחוד. לאפשר לכל אדם לפי אמונתו, לפי מורשת שלו, לפי השורשים שלו, להכיר אותם, לכבד, ולהיות גאה גם בשורשים שלו, בייחוד שיש לו, אבל גם להכיר ולהוקיר שלאחר קיימת אותה זכות שיש לי. לי יש את הזכות להיות אני עם התרבות שלי, עם המורשת שלי, להיות גאה בה ולחיות לפי המסורת שלי, אבל ושאחרים יכבדו אותי, אבל באותו רגע גם אני צריך להבין
מבחינה עקרונית שלכל אדם אחר שונה מגיע לו אותה זכות לחיות כמוני, על פי איך שהוא מגדיר את החיים שלו האישיים והתרבותיים. המדינה שלנו התברכה בגיוון תושביה, וצריך ללמוד להפיק את העושר שיש בגוון זה. זה דבר מאוד בסיסי. אנחנו לא צריכים להיות כור היתוך בשום אופן. אנחנו צריכים להיות קבוצות, כל קבוצה תחיה לפי המסורת שלה, לפי איך שנראה לה, אבל הביחד שלנו הוא מאוד חשוב, ההכלה של אחד לשני. אנחנו חייבים בחינוך שלנו לגדל את עצמנו ואת הדורות הבאים לשלום כדרך חיים, לאהבה כדרך חיים, אהבה לבורא, אהבה לבריאה, לאנושיות, לטבע, לסביבה, וגם לערכים האנושיים שנלך לפיהם. חינוך שבונה אדם בעל יושר פנימי, שכל ישר, התנהלות חכמה, לב רחום, חסד, סבלנות, סובלנות, כל המילים הכי יפות אנחנו צריכים להשתמש בהם, שיהיו המוטיב שלנו בחינוך שלנו. אבל גם שהילדים יוצאים החוצה, אני רוצה גם שבחוץ יהיה להם המוטיב הזה, ימשיך להוביל אותם, אם זה בבית ספר, ולכן גם צריך השגחה על ספרי הלימוד, שגם יכילו את המוטיב הזה, שהוא יחנך לעולם נאור יותר של תובנות והבנה ואכפתיות והכלה וסובלנות ותרומה אישית לאחר, והתנדבות, להפריח את רוח ההתנדבות והעשייה למען האחר. ושאני אומרת האחר זה הקהילה, לא חשוב מי הסובבים איתי, כל מי שסביבי, إذا جاري بخير أنا بخير. אם השכן שלי בטוב, גם אני אהיה בטוב. לכן זה מה שגם צריך להוביל אותנו. ואני מאוד מאחלת ומייחלת לעצמנו שהדברים שהזכרתי יובילו אותנו למקום בטוח, והם בסיס לאושר האנושי וגם להצלחת האנושות ולהובלה למשהו טוב יותר, למציאות חיים מיטביים לכולנו. ערב טוב. תודה לסמירה, ואני אזמין את יומנה זועבי. שבט הזועבי, מי שלא מכיר, באזור שלנו ישנם 7 כפרים, ויש עוד אוכלוסייה לא מעטה בנצרת, ואני מרשה לעצמי לומר כאן, אם אנחנו רוצים ללמוד, להרגיש, להבין איך חיים ביחד באזור משותף, בואו לאזור הגלבוע, התבור, ותלמדו מהאוכלוסייה הערבית והיהודית. פשוט תענוג. יומנה. בדיוק הנקודה שחשבתי להדגיש. יופי, אז יונש התחיל. ערב טוב לכולם. אני שמחה באמת לראות אתכם. זה מעודד. תודה רבה רבה לאמיר. אלף שוקר על התחדיר, על הכל, על ההכנות, על היוזמה. תודה ענקית, לא פחות, ליוניש, פעיל, אין כמותו, מאז ומתמיד. אין לי מילים, באמת, מה לא עושים בשביל הקיום המשותף. אז שמי יומנה, אני מרצה אקדמית, אני יושבת ראש שותפה של עמותת צועדים יחד לעתיד משותף, משפטנית. טוב, אני מנסה לדבר באמת מהשטח, ממה שאנחנו עוברים, חווים. אי אפשר לשבת בפאנל זה ולא לציין את 7 באוקטובר, כל מה שעברנו,
כל העם פה יחד, כולנו חיינו ביחד. 7 לאוקטובר לא הפריד בין ערבי לבין יהודי, אם שמתם לב. אנחנו הרגשנו בשעת צרה שהיינו כולנו באותה סירה, לגמרי. אז באמת אנחנו בילינו ומבלים עדיין את חיינו בלחשוב ותוהים רוב הזמן מה עושים ואיך עושים בשביל לקדם את הנושא הזה של הקיום המשותף בין שתי החברות, היהודית והערבית. זה מחשבה שאנחנו חושבים כל יום, אין מישהו שלא נתקל בחיי היום יום שלו, אם זה במכולת, אם זה הגנן שלו שהוא ערבי, אם זה המוסכניק שלו שהוא יהודי, אם זה מאפייה שהוא בא לכפר בשביל לקנות, אם זה סופר, אם זה הכל. אם אנחנו חושבים אפילו לרגע, אם אני כבר הזכרתי את הנושאים האלה, שאנחנו זקוקים אחד לשני וחיים אחד בתוך השני בחיי יום יום שלנו חברים, אין מישהו שלא חווה בכל טיפול רפואי, שהמתין לרופא ואמר מעניין איזה רופא יביאו לי באמת מהצוותים הרפואיים. יביאו לי עכשיו רופא ערבי או יהודי שיטפל בי. או גם כן כשקבע תור אז אמרו לו את השם של הרופא ואז אמר אוי באמת הוא טוב לא טוב איך יהיה לי ומה יהיה לי. בסופו של יום אנחנו חושבים על הבריאות שלנו. יקיריי, הצוותים הרפואיים האלה טיפלו ב7 באוקטובר ותמיד, פשוט אנחנו מציינים את זה כי זה משהו שעשה צדק, אי אפשר להגיד שלא. אז הצוותים הרפואיים האלה, המלאכים האלה, לא משנה, דוקטור ערבי או דוקטור יהודי, טיפל בכל פציינט שהגיע, הוא לא עמד ושאל מי זה שיושב על מיטת הניתוחים או בבדיקה כלשהי. אז מכאן זה מוביל אותנו שבאמת בסופו של יום כולנו בני אדם, כולנו בשר ודם, וממשיכים לחשוב כל הזמן איזה פתרונות יכולים להיות באמת בשביל להוביל אותנו לדבר עם האויב, עם הצד השני, לא נקרא אויב, סליחה, קשה להגיד את המילה, אז באמת לדבר עם הצד השני. מה לא? אני חשבתי לעצמי, בגלל זה אני ככה אמרתי, אני אדבר ככה בצורה באמת מהשטח, מה שנקרא. אני חושבת לעצמי על החינוך. כל הזמן אני חושבת על התחום החינוך, כי משם אני חושבת שיש לו את המשקל הנכבד באיפה ומה ואיך אנחנו היום ואיך הדור של היום מתבונן בחיים שלנו. ומה מחכה לנו, מה שנקרא במילים פשוטות יותר. אז משרד החינוך, אני כגוף ממשלתי, אני תמיד תוהה למה עד כה לא חשב, לא שקל להכניס תוכנית של השתלבות של השפה הערבית מהכיתות הראשונות, כמו שאנחנו מגיעים למצב של לדבר את השפה על בוריה מולכם, להבין, ושפה חברים, שפה היא מחברת, שפה היא מקשרת, נרצה או לא נרצה. אתה מבין אותי, אני יכולה לשבת איתך, לדבר איתכם, להבין, לא מדברים עליי, אולי יזכירו משהו, מה אמרו. השפה, אם אני לא מבינה את השפה של האדם שמולי, אני רואה שהרבה בקהל עכשיו באמת מהנהנים, כי כנראה שזה באמת משהו שיושב פה אצל התושבים והאזרחים. אם אני לא מבינה מה שהולך סביבי, אני מרגישה חסם ענק, עצום ביני לבין האנשים שמולי, בין האנשים שלידי. אני גם לא מתקרבת, אני מעדיפה להתרחק, לשמור דיסטנס. והדיסטנס הזה, זה מוליד, זה יוצר שנאה. סליחה, זה לפעמים מגיע עד ככה, בהתחלה זה באמת, זה מרחק, זה דיסטנס, אבל זה לאט לאט, מי זה שמולי? אני לא, יש את הצד השני, אז אני לא מתקרב, יש אירועים משותפים, אז אני לא מבינה את השפה, אז מה אני אעשה, איך אני אעשה? משני הצדדים. אז זה דבר אחד שתמיד חשבתי לעצמי, למה זה, לא מדברים על זה, לא מזכירים את זה אפילו. תודה על ההקשבה. תודה ליומנה. אנחנו נזמין את נעמה
דפני, רבה רפורמית, אני חייב להתוודא שיש לי קשר אישי לתנועה הרפורמית. זו תנועה, אני גם יושב ראש של קהילה רפורמית, זו תנועה שיש בה את יכולת השינוי, יכולת ההתחדשות, עם שמירה מיוחדת ומעמיקה עם השורשים היהודיים שלנו. נעים מאוד, קטונתי אחרי הדוברות הללו, תודה רבה למארחים שלנו, כבוד האמיר. אני רואה שאנחנו תחת הכותרת של בניית אמון חברתי. אני רוצה להגיד שבמסורת שלנו יש קשר עמוק בין המילה אמא למילה אמון. אנחנו יודעים שיש אומנת, או מרדכי שהיה אומנת, הדס הזה, זאת איכות, זה לאו דווקא קשור למגדר, וזה נובע מהעובדה שכשתינוק או תינוקת נולדים והם בוכים, האמא באופן מסורתי, או ההורה האומן, ניגש אליהם ונותן מענה. וכשתינוק מקבל מענה לבכי שלו, הוא גדל אדם עם אמון בעולם. ואני חושבת שמה שכולנו מנסים לעשות כאן, זה קצת להחזיר את האמון. אני מרגישה אחרי 7 באוקטובר כרבה של קהילה, שיש משבר אמון ב3 רבדים. וברשותכם, למרות שזה מצולם ומשודר לכל רחבי תבל כמובן, אני רוצה לדבר בפתיחות ובכנות וקצת בפגיעות. אני אולי אפתח ואגיד משהו, חלקנו שותפים בפורום מנהיגות בין דתי, והוא פורום מאוד מיוחד, כי זה הפורום הראשון שבו צרפו גם מנהיגות בעצם קהילתיות, ויש 50% נשים. במפגש הראשון, ויסלחו לי אלה שישבו כאן, כי אני הולכת להגיד משהו שהוא אמת, אבל קצת ביקורתי כלפי מגדר מסוים שהוא לא המגדר שלי. ישבנו בקבוצות קטנות ודיברנו, וכולם התחילו בלדבר לך בחיפה, יש חיים משותפים וקיום משותף וחזון ואמון, ובכל קבוצה לחוד אנשים אמרו, יופי, אבל לא על זה באנו לדבר. באנו לדבר על הבעיות. באנו לדבר על זה שזה מדהים כמה קל להיות שכנים של אנשים כל החיים, וזה לא רק המוסכניק, זה הרוקח, וזאת הרופאה, וזה באמת השכנים שלי, אני גרה בשכונה מעורבת, ובאופן שוויוני אין לי שום קשר עם השכנים שלי. אני לא מכירה אף אחד מהם, אני לא יודעת עליהם שום דבר לעומק, כוס סוכר, 2 ביצים, אבל אני לא יודעת שום דבר על השכנים שלי. והעובדה שאנחנו גרים ביחד היא פוטנציאל להיכרות משותפת, אבל זה לא אומר שיש לנו היכרות משותפת. וכמות האזרחים והאזרחיות, תושבי חיפה, שמכירים המון, כמה מחבריי הטובים ביותר, נכון? ככה אנחנו אומרים, אבל אף פעם לא ניהלנו שיחה עמוקה על פחדים, על כאבים, על תקוות, על חלומות. זה אחד הדברים שצריכים לקרות כאן. וכשאני חוזרת רגע למשבר האמון, שבעיניי הוא ב3 רמות. משבר אמון אחד, הוא המשבר בריבונו של עולם, משבר האמונה. ודרך אגב, לא צריך להאמין באלוהים כדי שיהיה משבר אמונה עם אלוהים. רבים מאיתנו אחרי 7 באוקטובר, שאלנו את עצמנו, איפה היה אלוהים? מצאנו תשובה, הסכמנו לחיות בלי תשובה, זה כל אחד עם התפיסה הדתית שלו. אבל הרבה מאוד אנשים באו ואמרו, רגע, מה קורה פה? על כל סיפור הצלה ניסי, יש מאות סיפורים שלא הייתה בהם הצלה ניסית. והתגובה האנושית למשבר כזה היא הרבה פעמים משבר אמונה. אפשר להתמודד איתו, אבל צריך לדבר עליו. אולי זה פחות הפורום. המשבר השני שלדעתי קשור באופן עמוק למה שאנחנו מנסים לעשות כאן, זה משבר האמון באדם. בעובדה שכל בני האדם נבראו בצלם אלוהים. גם אנשים שזאת הדת שלהם, הומניות, וגם אנשים דתיים שמתוקף הדת שלהם, מאמינים בעובדה שכל בני האדם נבראו בצלם אלוהים, ואין שם כוכבית חוץ מזה שלא חושב כמוני, אלא כל בני האדם נבראו בצלם אלוהים. הסתכלנו על 7 באוקטובר, ואמרנו, זה צלם אלוהים? האם אפשר לתת שוב אמון באדם? ומשבר האמון השלישי שלא מרבים לדבר עליו, אבל אני כן מבקשת לדבר בכנות ובפגיעות, הוא האמון או האמונה בסוג החברה שאנחנו יכולים לבנות כאן, בעתידה של מדינת ישראל. רבים וטובים שואלים את עצמם, האם אני אוכל לגדל כאן את ילדיי ואת נכדיי? מלאומים שונים, מדתות שונות, מעדות שונות. גם זה משבר אמון שצריך לתת עליו את הדעת.
כי אפשר להתמודד ואפשר לתקן, אבל הדרך לעשות את זה קשורה לבניית אמון מחודש. אמון מחודש בקדוש ברוך הוא, אמון מחודש באדם ובאנושיות ובחברה שאנחנו יכולים לבנות כאן. אליהו הנביא מוזכר כאן, או לפחות במסורת שלנו אליהו הנביא עושה מסע מאוד מאוד מעניין. הוא מתחיל בתפיסה שאומרת, אתם או כאלה כמוני או טועים. מה אתם פוסחים על שתי הסעיפים? והמוחרקה, כן? הוא מפחיד, הוא קנאי, הוא כולו אמת לוהבת של הדת שלו. ומה שקרה לו ברבות השנים במסורת שלנו, שנעז ואומר הוא נהיה כמעט סנטה קלאוס היהודי. כל ברית הוא איתנו, בכל סדר פסח אנחנו מחכים לו, הוא מבשר הגאולה, הוא מבשר היכולת שלנו לא להסכים. נכון, אנחנו לפעמים אומרים התוצאה הייתה תיקו, אנחנו אומרים זה תשבי, כלומר אליהו הנביא יתרץ קושיות ובעיות. כשהוא יגיע אנחנו נלמד לחיות בתוך אי ההסכמות ולהבין שבעומק אולי אנחנו אומרים את אותו דבר. ואני מתפללת שאנחנו גם נצליח לעבור את התהליך הזה של אליהו הנביא. של להיות קצת יותר רחומים וקצת יותר מבינים וקצת יותר קשובים. אני רוצה להגיד שאחד הדברים שהכי מפחידים אותי זה שאנחנו מדברים על המלחמה הנוכחית כמלחמת דת. כשאנשים מדברים על הדת כמקום מוחלט, ברור, שמוביל לשנאה, שמוביל לגזענות, שמוביל לאלימות, שמוביל לפנאטיות, ודת יכולה להיות גשר. ואחד הדברים שקצת איבדנו זה, ובכל הדתות יש את זה, את ההבנה שמתינות היא ערך. יש ערך עצום בלהיות אדם מתון, רך, סובלני, עם פינות עגולות, עם הבנה שלא כל האמת אצלי בכיס, שיש לי באופן עמוק מה ללמוד מאמת של דת אחרת ושל תרבות אחרת. וכאילו איבדנו את זה, מי שיותר קיצוני זוכה ליותר חשיפה תקשורתית, מי שמתון זה פשוט לא מעניין. ואז הקיצוניות, תמיד אפשר להיות יותר קיצוני, אבל אי אפשר להיות יותר מתון, נכון? ואיבדנו את היכולת להסתכל על אנשים מתונים ולהעריך אותם. ואם תסתכלו על רוב האנשים בעולם שהם מסורתיים, מה מאפיין אותם? בדיוק המתינות הזאת. בסדר, אז כתוב, אז השתדלתי, לא תמיד הצליח לי, נו, מה לעשות? אז אתה חושב אחרת ממני, יופי, מה אני לא אוכל אצלך? ברור שאני אוכל אצלך, אולי לא הכל, אפשר להסתדר. ואני ממש הייתי רוצה לאחל לנו שנכניס רוח וחמלה ומתינות לתוך השיחה, גם לתוך השיחה הדתית שלנו. כי דווקא כשאנשי דת נפגשים ואנחנו מכירים את זה ובונים אמון אחד בשני, אנחנו מגלים איזה גשרים אנחנו יכולים לבנות. ויש כל כך הרבה תהומות שצריך לבנות מעליהם גשר. אני רוצה ברשותכם להגיד משהו על מה אני מרגישה שהרוב היהודי שמרגיש במובנים רבים מיעוט צריך כדי לנהל את השיחה הזאת. עכשיו אני לא מייצגת אף אחד, אולי את עצמי, אבל נדמה לי שאנחנו יכולים להיות קשובים ובוטחים כשלנו יש ביטחון בסיסי. כשאנשים מרגישים ביטחון פיזי וביטחון רגשי, כי אחרת אנשים כל כך מתגוננים שהם לא יכולים בכלל לחשוב באופן אוהב או חומל או מכבד מישהו אחר. לצערי הרבה מאוד אנשים מרגישים שהמדינה יכולה להיות או יהודית או דמוקרטית. והם מפחדים לפתוח לעומק את הדמוקרטיה ולדבר על שוויון זכויות מלא, כי כביכול נאבד את הזהות היהודית שלנו. לא ולא. ערכי הדמוקרטיה קשורים באופן עמוק להבנה שכל בני האדם שווים ונבראו בצלם אלוהים. ולכן אסור לפחד מזה. דווקא הדמוקרטיות של המדינה תחזק את הזהות היהודית של המדינה. אבל כשאנחנו מדברים, אנחנו חייבים לדעת לדבר בשתי השפות האלה. אחרת אנשים נסגרים, נאטמים, ואי אפשר לדבר איתם. יהודית לא באה על חשבון דמוקרטית, דמוקרטית לא באה על חשבון יהודית. היהדות שלנו צריכה להיות כזו שבאופן עמוק היא דמוקרטית, והדמוקרטיה שלנו במדינת ישראל צריכה לתת שוויון מלא, מתוך הבנה שכן, זאת המדינה של העם היהודי. נו, בסדר, אז מה? הכל טוב. אפשר לחיות גם עם זה.
ונדמה לי שככל שאנשים מרגישים בטוחים יותר בתוך התרבות שלהם והדת שלהם, הם לא מפחדים לפגוש תרבויות אחרות ודתות אחרות. וחלק מהעבודה שלנו כאנשי חינוך, היא בוודאי לחנך באופן מכבד מאוד על תרבויות אחרות, אבל גם לחזק את ההבנה של מה התרבות שממנה אני באה. כי ככל שאנשים יודעים יותר, הם פחות נסחפים אחרי סיסמאות קיצוניות, ולמרבה הצער גזעניות, שהן קלות לעיכול, מצטלמות נהדר בטיק-טוק, אבל האמת שאין להם עומק, ואין להם עומק רוחני, וגם אין להם כל כך הרבה עיגון במסורת ישראל. ואני חושבת שכולנו, מכל הדתות ומכל העדות, אנחנו רוצים להרגיש שייכות לחברה הזאת, רוצים להרגיש שייכות למקום הזה. אנחנו רוצים שהילדים שלנו והנכדים שלנו יגדלו בסביבה שהיא בטוחה, בסביבה שהיא מכבדת את מי שהם. אנחנו רוצים שתהיה להם תקווה לעתיד, שהם יוכלו לדמיין את עצמם משגשגים כאן. אנחנו רוצים כולנו להיות מסוגלים להיות גאים בחברה שאנחנו בונים כאן יחד. ונדמה לי שיותר מתמיד כולנו כמהים לרוח, למשהו שהוא גדול מאיתנו, למשהו שמביא את כל מגוון הקולות, אבל מסתכל לא רק על האני ועל העכשיו, אלא במבט רחוק, על הנינים ועל הנכדים של הנינים שלנו, שמעז להסתכל למעלה ולשאול את השאלה, לא רק מה אני רוצה, אלא מה אני נקראת לעשות, מה המשמעות של זה שאני כאן בעולם. אני יודעת שיש הרבה פחד והרבה כאב והרבה עבר שיש בינינו, אבל אנחנו בוחרים. ואם אנחנו לא בוחרים בחיים משותפים, שיש בהם הקשבה, ויש בהם אמון מחודש באדם, ויש כאן מתכווננות לעתיד, אם אנחנו לא בוחרים בתקווה, אז בעצם בחרנו בייאוש. וכמו שאמרו הרבה לפניי, ייאוש זאת לא תוכנית עבודה. אנחנו חייבים להתעלות מעל הפחד, אנחנו חייבים לדבר אותו, אנחנו חייבים להבין שכל הצדדים מפחדים, לכולם כואב, לכולם קשה, אבל אפשר לשקם אמון, וברגע שנשקם את האמון אחד בשני, נוכל לשקם גם את החברה שלנו, ואני מקווה ומאמינה שנוכל לבנות כאן עתיד טוב יותר. תודה. תודה. אילעם נוצריה, אשת עסקים שמנהלת רשת של בתי מרקחת ופעילה חברתית בלתי רגילה. בבקשה. ערב טוב לכולם. אני רוצה קודם כל להודות ליונש על ההזדמנות שנתן לי להופיע ולהגיד את דבריי. גם זה דבר חשוב מאוד שזה פאנל של נשים. זה מדגיש את חשיבותה של אישה בעשייה החברתית, הקהילתית, והמקום שהאישה צריכה לקחת המעמד והיכולת שלה בבניית אסטרטגיה, דו-קיום, חינוך ובשיקום המצב העגום שהגענו אליו אחרי המלחמה. אני רוצה לציין עוד משהו, שעצם קיום המפגש הזה במרכז של העדה האחמדית זה דבר מאוד חשוב. תודה לראש העדה, שזה גם מסמל את הרצון לשלב את הדת במובן החיובי בעשייה היומיומית, החברתית והקהילתית. שנשאלתי, או מה זה דו-קיום? דו-קיום זה הרבה משלוות חיים ואסטרטגיה לטווח ארוך, זה צמיחה כלכלית, זה צמיחה חברתית, זה צמיחה חינוכית, ומגמדת את האינטרס הגזעני שחוקקים ורוקדים עליו אנשי הפוליטיקה משני הצדדים. דו-קיום זה הבנת אחד לאחר, מתבסס על הכלה, על שיפור דרכי חשיבה, שיוביל אותנו להיות בני ישראל האמיתית. אנחנו נולדנו ונמצאים במדינת ישראל, בארץ הקודש. פה יש מקום קדוש וחשוב מאוד בכל העולם להנחות הדתית לשלושת הדתות. זה דבר שצריך לאחד אותנו,
אנחנו צריכים ללמוד איך לחיות אחד עם השני, איך לקבל אחד את השני. אתמול נפטר האפיפיור, והיום שמעתי אחת האמירות החשובות שלו, שאנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו איך לקבל אחד את השני, איך להכיל את האחר על מה שהוא ועל מאיפה, לא משנה מי שהוא ומאיפה הוא. אנחנו צריכים לקבל אחד את השני על כל הדתות וכל הלאומים, כאילו ערבים, יהודים, לא משנה. מגילת העצמאות זה הבסיס לקיומה של מדינת ישראל. ואני חושבת שאנחנו צריכים כולנו לחזור לעיקרון הבסיסי שמופיע במגילת העצמאות, שזה אין הבדל בין דת, גזע ומין. כולנו בני ישראל. ישראל אוהבת את כל בניה. מאז קיומה של המדינה היו כאן ערבים והיו כאן יהודים, והם ימשיכו להיות. המצב, לא נגיע למצב סטרילי שיהודים לבד או ערבים לבד. אז אם לא נלמד לחיות ביחד ולהיות חיים משותפים, אנחנו נהיה במקום הרבה יותר רע. אני תמיד דגלתי והנפתי את הדגל מעל כל במה והר, רק באהבה, ותאהב לאחיך כמוך. בוא לא נטמון מלכודת ושנאה אחד לשני, בוא נשתול ונזרע פרח של תקווה, פרח של שמחת חיים, פרח לעתיד טוב יותר, פרח לילדינו ונכדינו, כי עוד לא אבדה תקוותנו בשוויון. ישראל היקרה לכולנו, תמיד המדינה של כולם, ערבים, יהודים, מוסלמים, דרוזים, יהודים, נוצרים, ביחד. כולנו נשתקם ונמשיך להיות כאן ביחד. תודה. תודה לאילם. אמרתי שאני אציג בקצרה את המסקנות שקיימנו בדיונים משותפים ומשולבים 2 אחרי שפעלנו כעמותה. הייתה זו העמותה הגדולה בארץ, יותר מ7,000 רשומים, 5 מרכזי לימוד, עשרות חוגי בית בשנה, צעדות, חוגי צילום, טיולים משותפים, ארוחות. הגענו למסקנה שישנה התחלה של בניית אמון, ישנה הרגשה טובה, לא מספיק. צריך להתיישב ולשוחח ולדון בשאלה איך במדינת ישראל גופים שונים כאלה צריכים לבנות בסיס ערכי ומעשי לחיים משותפים. הגענו למסקנה שאנחנו חייבים לעשות את זה עם גורם מקצועי, והוא שם לנו כמה קווים לתחילת פעילות. אם אין אותם, לא מתקדמים. 150 יהודים וערבים, חצי חצי, צעירים ומבוגרים, פלאחים ואקדמאים, נשים וגברים. נפגשים כל שבועיים, 2 עד 3, לדיונים בהנחיה מקצועית של 10 אנשים. המנחים היו מוסלמים, דרוזים ויהודים. נדון בקבוצות גדולות, בינוניות ואינטימיות. 7 חודשים. ישבנו 4.5 חודשים בהנחיה, ועוד כחודשיים וחצי, 3, בשיחה על פרטים והחלטות בינינו, ואני אציג פה, כמובן שלא את הכל, את 5 נקודות המוצא, שהם הבסיס לחיים משותפים, לטעם 82% מאותה קבוצה של יהודים וערבים. נקודה ראשונה, מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. אם
מתנגדים, או אם יש מתנגדים לנקודה הזו, אין סיכוי להשתלבות. 82% תמכו בנקודה הזו. נקודה שנייה, מפתיעה אולי, היא גם מדינתם של כל אזרחיה. לא ייתכן שיהיו אזרחים שלא ירגישו שזו מדינה גם שלהם, ולא ייתכן שתהיה מדינה, הנהלת מדינה, שלא תחשוב שאזרח שרוצה לחיות בה, שהוא אזרח, ככל אזרח במדינת ישראל. נקודה שלישית, מדינה דמוקרטית וליברלית. נקודה רביעית, שוויון אזרחי מלא של זכויות ושל חובות. חובות אפשר לתאם בהתאם לבעיות שישנם. אבל אין סיכוי לשוויון אזרחי אם הבן שלי, הנכד שלי ועוד מעט הנין שלי, ילכו לשלוש שנים לצבא ותהיינה אוכלוסייה יהודית וערבית שהם לא מתגייסים, מה שעומד עכשיו על הפרק. והנקודה האחרונה שהסתבר שהיא חשובה לכולם, לצד מדינת ישראל תקום מדינת הלאום הפלסטינית, שתי המדינות יחיו בביטחון ובשלום, בהסכמה זו לצד זו. האמיר. טוב, קודם כל אני חייב באמת להודות לכל אחד ואחת מהדוברות. טוב, אז מה שביקשתי בהתחלה אני חוזר ומבקש. קודם כל יש ברקוד למעלה, כל אירועים שאתם רוצים להשתתף איתנו, קודם כל זה חובתכם, זה לא בהתנדבות, זה חובה לכל אחד ואחד, גברים ונשים כאחד, מבוגרים, ילדים, כולנו צריכים לעבוד ביחד ולדבר בקול רם, והמספרים צריכים להיות גדולים. אנחנו לא נתייאש, אנחנו נצליח בכוח האהבה. האהבה היא שמנצחת כל שנאה וכל איבה וכל גזענות. שנשמע כללות, לא חשוב. נשמע ואני שומע כללות. זה בסדר. אני לא יחסר לי, לא מהכבוד שלי ולא יחסר לי מהמשקל שלי. לכן אני מבקש באמת, מכל מי ששומע אותנו גם באמצעות הלינק, הקישור, וגם מי שנוכח פה, שאנחנו צריכים לעשות תוכנית עבודה ממושכת, ותגיעו ותשתתפו ותשתפו ותעשו כל אחד במעגל שלו, שכך נצליח. לא רק שנשב, נחכה לעוד חודש, עוד חודשיים, נשב פה ונדבר, לא, כל העם, כל הרחוב נדבר, כל המדינה צריכה לדבר על המפעל לבניית אמון כנה בחברה הישראלית המגוונת. שוקרן. שלום לכולם. אני לא יכול להתעלם מהפתיחה שהייתה לנו. והפתיחה של סמירה נגעה לליבי. היא תיארה בפנינו תמונה מרהיבה של שונות מצד אחד, של מגוון, של צלילים, והדימויים שהבאת, ממש ישבתי מרותק, ואני מברך אותך על כך ומודה לך על המסר שהעברת. ואני חושב שבהזדמנות הזאת, האמת היא שנתנו עד עכשיו לגברים לנהל את העולם. ואני אומר לכם שההזדמנות של הפורום הזה, שנותן מקום לנשים העוצמתיות, שמביאות מניסיונם ומביאות מרחמם ואהבתם, ואני רואה שזה דבר שהוא נוגע, ואני רוצה לתת, אני חושב שכולנו צריכים לתת סיכוי להובלה נשית כזאת בכל החברה הישראלית. נורית גרינברג. נכון. אני הייתי רוצה שבפאנל השני יתייחסו לעובדה שהיום כבר כמה וכמה שנים
יש נתק בין הפוליטיקאים, מכל הקשת הפוליטית, לבין האנשים, וכל הרעיונות שעולים כאן, למשל מאוד התחברתי לנושא החינוכי שיומנה הציגה, האם לא הגיע הזמן שאנחנו נעשה את זה מלמעלה למטה? אנחנו נעשה את זה בפועל, והמדינה תצטרך לקבל אותנו. הייתי רוצה שיתייחסו לזה. אוקיי, תודה. בבקשה. למטה למעלה, כן. תגידי את השם, בבקשה. אני ציפי מעכו. אני רוצה להתייחס לנאמר פה, אבל יש הרבה מלל וחסר לנו את הפוש, לדחוף, להזיז. בפגישה הקודמת ראש העיר של חיפה אמר שילמדו ערבית. איך אנחנו פה, כאן, בפורום הזה, יכולים להזיז את זה לכל מערכת החינוך? אולי לא מהממשלה, אולי אנחנו מפה נגיע למשרד החינוך וננסה לעשות את הצעד הזה, אבל אני חושבת שהערבית מאוד חשוב שכולם ילמדו, כי זה הבית של כולנו, יהודים וערבים. תודה. סמירה, בבקשה. אני קודם כל מאוד מסכימה איתך ובדברים של יומנה, שהחינוך הוא הבסיס, ואנחנו צריכים באמת להביא את זה, ואני מתחילה מהבית. והבית, ברגע שגדלים ביחד, בשכונה ביחד, אז זה הבית. שאני אומרת בית, זה לא האמא ואבא, זה השכונה עצמה, כי ילד גדל בשכונה, הוא לומד את החברות בשכונה, לומד על האחר בשכונה, ושיוצא ללימוד בחוץ, בכיתה משותפת, הוא חבר, הם נהפכים להיות חברים, וזה לא רק שפגשתי אותו ואמרתי שלום וזהו, ואולי שיחקו כדורגל ביחד לחצי שעה, זה לא ככה, זה יותר להיות אחד ליד השני בספסל, לעזור אחד לשני, לעשות עבודות משותפות, וגם לטייל ביחד שהם באותה כיתה, וההורים מבקרים ביחד אחד את השני, וגם ההורים נמצאים בישיבות הורים ביחד ומתקרבים. זאת אומרת שהמפגש הזה הוא צריך להיות מאוד עמוק, ולהביא את המדיניות של החינוך, ואמרת מלמטה למעלה. במפגש הזה אני חושבת שנגענו וידענו מה אנחנו רוצים, או מה הבעיה, או במה אנחנו רוצים לטפל. אבל אנחנו מסכימים גם כולנו שהחינוך הוא הבסיס, הוא המקום הכי טוב להתחיל ממנו. אבל אני רוצה לחשוב על דרכים יותר מעשיות לעשייה. לא רק מפגשים, אנחנו צריכים להגיע לאנשים, לא שאנשים יגיעו כדי לשמוע מה אנחנו חושבים. להביא את האנשים זה מאוד קשה למפגשים כאלה. אנחנו צריכים למצוא שיטה איך נגיע לאנשים והם בטלפון בבית, ולהציג את העמדה שלנו. אני רוצה להתייחס לדברים של ציפי, שאמרה שהפתרון צריך להגיע כאילו מלמעלה, או דרך הממסד, או דרך המוסדות הממשלתיים. אני לא מסכימה איתך, כי הממשלה הנוכחית, הפוליטיקאים הנוכחים, הם ניזונים מהפילוג שלנו, מהשנאה שלנו. זה המזון שלהם, על זה הם חיים והם גדלים, אם זה בצד הימני או בצד השמאלי. והם אלה שאני מאשימה אותם, שהביאו אותנו למצב הנוראי שאנחנו נמצאים פה. אני חושבת שאני כן מסכימה עם הבחורה השנייה שאנחנו צריכים מלמטה לכפות את הדרך שלנו, אבל בדרכים של שלום, בדרכים של הידברות. אחת הדרכים או רעיון שאני רוצה להמליץ ליעקב, והוא להגיע לבתי הספר. אולי לעשות מפגשים בתוך בתי הספר, גם היסודיים, גם התיכוניים,
אני לא חושבת שבכל מקום, לכל מקום אפשר להגיע, אבל איפה שניתן להגיע, אם זה נשים, גם גברים, אבל אני חושבת שיקבלו נשים יותר, ולהציג ולהפיץ את הרעיונות שלנו, את מה שאנחנו חושבים שצריך. ולסמוך על כל אחד, או על כל אימא שתחנך את הילדים שלה, זה קשה. זה קשה ובלתי ניתן למימוש, אני חושבת. דבר שני, הייתי מציעה ערוץ תקשורת מסוים שינהל את הדבר הזה, או שאנחנו נהיה, או שהרעיון הזה יהיה יותר בשיח התקשורתי יותר. יכול להיות בפייסבוק למשל, או בטיק טוק. זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו צריכים להגיע להידברות לראש של האנשים שהם יושבים בבית, בסלון, ויראו את המחשבות שלנו, אם הם יכולים לכבד, אם הם יכולים לחבק את הרעיונות האלה ולהפיץ אותה. אבל לחכות עד שמלמעלה יבוא ויעשו את הדברים, הם בדיוק עושים את ההפך, וזו השיטה שלהם לשלוט באנשים ובעם. אחת הדרכים זה להפחיד את האנשים, זה שיהיו חולים, זה שיהיו עניים, ושהם יהיו דתיים, מאוד תלויים בדת. אז בזה אנחנו צריכים להילחם ולקחת את הצעדים לידיים. זו הצעה וזו המחשבה שלי, אני מקווה שתמצא כאן. כמה משפטים לסיכום. אני רוצה לומר בצניעות שהניסיון שלי בחיים משותפים הוא רק בתחילת הדרך. אני רק 45 שנים עוסק בהתנדבות בלי הפסקה בנושא הזה של איך חיים ביחד. יוניש, ינוס זה. יוניש, אופטימיות זה דבר חשוב, כלומר, אתה רואה עוד דבר, לפחות עוד 45 שנה, זה באמת דבר חשוב. כן, אני אמרתי שאני רק בהתחלה. התפיסה, אני אומר מהניסיון שלי, התפיסה צריכה להיות הוליסטית וכוללת. אני זוכר את השנים שעברנו בבתי ספר, ושוחחנו עם תלמידים, והמורים שלהם אמרו לנו, הם באים הביתה, הוא לא יעשה שום דבר בניגוד להוריו. חייבים גם להגיע להורים, צריך להגיע לשכונה, צריך להגיע למשרד החינוך, צריך להגיע לכל מקום כדי לשנות מדיניות. אני רוצה במשפט לחזק את המילה של אילם, ואני לא מציין מפלגה, אני מציין ערכים. בשלטון הקיים, לצערי, אין סיכוי להניע שום דבר מהדברים שדיברנו פה. והמבין יבין, ואני מקווה שכולנו נבין שצריך שינוי למעלה. מה מצבך? אז אני אומר, אופטימיסט מודאג. תודה רבה לכולם, ניפגש במפגש הבא.